בסדר. לקום, לקום, אני מבקש לקום. מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח, עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח, זה לא מתאים שאתה עומד כפוך ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים נכנס, צמוד לבר עם פרצוף מנוכר, גם אם תלך אני נשאר, תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים, תן לי סיבה טובה ללחוץ בשרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבועצת ובחשבון הבא ככסף, לא, כל זה לא חשוב, אנחנו מזמינים אתכם לזוז. שם מכם נספור עד שלוש וכולנו ביחד נזיז גם את הראש כי זה כל העניין בעצם ואני לא הייתי כאן בעצם אם לא הייתה לי הפלטפורמה לדבר על הדברים לדחוף מתחת לסבבה וגם איזה כמה מסרים ממשיך מורשת ארוכה מלא באמונה שמתוך שלא נשמע תבואו לשמע ואם הטוסיק יזוז לכם לפה ולשם זה לא סתם אלא גם כיף וגם מחוקם אז סובבו את הגוף תרקדו בלי לחשוש ובסוף נשאלה יזוז לכם גם הראש שנראה תנועה ב-100% עדק לרש, מזמינים אתכם אימא לא תעזור לך פה צריך לעשות את זה לבד מזמינים אתכם לזוז מזמינים אתכם לזוז